שלום חברים, צביקה כאן, ואתם יודעים מה? השבוע הזה קורה בארצות הברית אחד הכנסים הכי חשובים לאנשים כמונו, כמוני כמוכם, שכל כך אוהבים טכנולוגיה וחדשנות. בין אם זה רחפנים או דברים מעניינים מעולם הצילום או כל מיני מוצרי אלקטרוניקה שונים ומשונים, ה-CES 2018 מתרחש עכשיו ממש בארצות הברית. עכשיו, העניין המעניין בכנס הזה זה שבדרך כלל באות לידי ביטוי שם כל מיני טכנולוגיות חדשות שבסופו של דבר מגיעות לשוק באותה שנה או אפילו אחרי, זה ממש העתיד. והשנה יש הרבה מאוד דגש על כל הנושא של המכוניות האוטונומיות, שזה דברים מאוד מאוד מעניינים שאתם יכולים להסתכל עכשיו ביוטיוב ולראות אנשים שלמעשה מצלמים לכם מהכנסים האלו. אבל למה אני מספר לכם את כל זה? זה בגלל שיש מבצעי CES, שמעתם נכון, מבצעי CES, בכל האתרים האהובים עלינו, בין אם זה בן גוד וגירבסט, ועכשיו אני שם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, קישורים לעמודים המיוחדים שהם עשו ל-CES, אבל זה לא מספיק, אני הולך גם לספר לכם על 5 מבצעים ענקיים שאני חושב שאתם צריכים לשים לב אליהם במסגרת כל אותם מבצעי CES שקורים ממש בסוף השבוע הזה. אז בואו נתחיל ממצלמה מאוד מאוד מעניינת שנקראת SQ12 של חברת קואלימה. זו לא המצלמה הראשונה בסדרה, וזאת למעשה יכולה להיות המצלמה הראשונה שלכם שמצלמת בפול HD ויכולה להתאים לכל, כמעט כל סוגי הרחפנים. מדובר במצלמה ששוקלת בסך הכל 16 גרם, היא קטנה מאוד כמו שאתם בטח רואים פה למעלה, ולמעשה אתם יכולים להרכיב אותה לרחפן שלכם, לא משנה איזה, על מכונית על שלט, ולצלם בפול HD. עכשיו, לא סתם המספר של המצלמה, המודל הוא 12, זה כבר הגרסה השנייה של המצלמה הזאת, והפעם הם שמו לה גם את הפונקציות IR, זה אומר שאתם תוכלו לראות איתה גם בלילה, ואם עוד לא אמרתי, כל הדבר הזה יעלה לכם פחות מ-50 שקלים. שמעתם נכון, זוהי המצלמה הכי קטנה בשוק וכנראה גם הכי זולה. בדרך אלינו לא יודע מתי תגיע, אבל תהיה בערוץ מתישהו, אז זה המבצע הראשון שאני בהחלט ממליץ לבדוק אותו, יש לכם אותו פה למטה בתיאור של הסרטון. המבצע השני שהוא מעניין זה המבצע על המדפסת שאנחנו כבר בונים בחודשים האחרונים, ואם עוד לא ראיתם את זה, תנו רגע מבט בכפתור ה-I. אני מדבר על המדפסת A8, לא המדפסת שבנינו השבוע, המדפסת של A-Net, חברת A-Net למעשה בדגם A8, זו מדפסת שאתם תבנו בעצמכם, וברגע שתהיה מוכנה אתם תקבלו מדפסת ברמה מאוד גבוהה, במחיר מאוד מאוד זול. היא נמכרת כרגע ב-50% הנחה, שזה אומר בסך הכל $139 באזור הזה. כנסו רגע לקישור בתיאור של הסרטון. וואו, זה מבצע באמת מעולה. אני קניתי את המדפסת הזאת במשהו כמו $190. שימו לב להבדל מחירים. מעבר לזה, מבצע נוסף שיש לנו של מוצר שכבר הגיע למען האמת. הוא לא נמצא על השוק. אתם מסתכלים לפה? חבר'ה, זה בטעות פה. אין לי פה מאביק על השוק. מאביק? טוב, על המוצר הזה אנחנו נדבר עוד מעט, אז תישארו איתי. בכל מקרה, יש את הטאבלט של חברת שוי, הטאבלט למעשה נקרא, יש לו כמה דגמים, אני רוצה את מדויק, זה Hi10 Pro, כתבתי את זה ממש מתחת למצלמה פה. Hi10 Pro זה הדגם שגם הגיע אלינו, ואני מקווה יהיה בסיקור שבוע הבא. הטאבלט הזה הוא טאבלט סיני, מעבד מאוד עוצמתי, ולמעשה נחשב לאחד הטאבלטים הכי עוצמתיים שאתם יכולים לקנות מאתרים כמו גירבסט, בנגוד וכולי. עכשיו, הטאבלט הזה מאוד מעניין מסיבה אחת פשוטה. הוא מריץ גם Windows וגם Android. זה אומר שבלחיצה אחת אתם יכולים לעבור ביניהם, ואז למעשה להפעיל תוכנות Windows שלכם, או להפעיל את ה-YouTube באנדרואיד, אם יותר נוח לכם וזה יותר מהיר, וזה הכל באותו טאבלט, בטאבלט אחד. זה די הטאבלט הראשון שעושה את זה עם המעבד החזק הזה של אינטל, ואתם רוצים רגע להסתכל על הטאבלט הזה, אם אתם באמת חושבים שאתם צריכים משהו בסגנון הזה, להיות איתו בסלון כדי לראות יוטיוב או מה שזה לא יהיה. אז את זה אני שם לכם גם בתיאור של הסרטון, וזו הסקירה הבאה שלנו בערוץ, חברים. מעבר לזה יש עוד רחפן אחד קטן, שבמקרה כבר הגיע אלינו כמו שאתם רואים, אבל שנייה לפני זה שאני מדבר עליו, אני רוצה להגיד לכם, לכם חברים, קודם כל תודה. אני ראיתי איך בסרטונים האחרונים כולכם באמת נותנים לייקים וזה מדהים, ואני ממש מעריך את הפרגון הזה, ואני יושב לפעמים משהו כמו איזה 10 או 12 שעות כדי להפיק סרטון אחד ולראות מאות לייקים על הסרטון הזה. זה פשוט הסיבה שנשמע אני ממשיך הלאה עם הסרטונים האלו, ואני באמת רוצה להגיד לכם תודה, כי מגיע לכם תודה ענקית. אתם, חצי שנייה הזאת של הלייק על הסרטון,
זה מה שגורם לנו להמשיך חברים. אבל עכשיו מגיע לכם שאני אספר לכם על מה שיש פה בשולחן. אנחנו מדברים על מביקון חדש בדגם E58. מדובר בשכפול קטנטן קטנטן קטן של המביק, ואנחנו נבדוק אותו שבוע הבא. תהיה עליו סקירה, כמו שאתם רואים יש גם שלט וגם רחפן. אני מאוד מקווה שהם אשכרה שמו לנו את שני הדברים האלו בתוך הקופסה, נראה לי שכן. גם זה במבצע, המחיר של הדבר הזה מתחיל מ-130 שקלים, אני שם לכם לינק בתיאור של הסרטון, וזה בהחלט מוצר מעניין, עוד סקירת רחפן מעניינת שהולכת להגיע אלינו ממש בקרוב, כי כמו שאתם רואים המוצר כבר פה הגיע ממש עכשיו. דבר אחרון שאני שם לכם זה קופונים אקסקלוסיביים מיוחדים שקיבלנו, בעיקר אם אתם מתעניינים בטלפונים חדשים, יש לנו קופונים על השיומי לדוגמה, על מגוון הטלפונים שלהם, בתיאור של הסרטון פה למטה. זהו, מבצעי CES, זה הלינקים הראשונים פה למטה, וכמו שאמרתי, 5 מבצעים ממש ממש שווים, ה-SQ12 מצלמה, ה-ANET A8 המדפסת שלנו שאנחנו בונים אותה פה, הצ'וי 10 פרו, שזה הטאבלט שיהיה עליו סקירה מלאה השבוע, וה-E58, יחד עם עוד קופונים למבצעי סלולר. זה הטופ של הטופ של המבצעים כרגע, אני מקווה שנהנתם, וכמובן, אם יש לכם שנייה, תנו אגרוף לכפתור הלייק, חברים. אני הייתי צביקה מקופטר דיל, ויאללה ביי!